אלעד אשרם, בלמה של האדומים אשדוד, רגע אחרי הניצחון הגדול, 3-0 על כפר קאסם. 6-0 על כפר קאסם, איך אתה מסכם את המשחק? משחק עם 3 נקודות חשובות. היה משחק מחצית ראשונה קשה, משכו את הזמן, בהתאם למצב הם משכו את הזמן שלהם. נפלו, אנחנו ידענו להיות סבלניים, להמשיך לעבוד קשה, לעשות את העבודה שלנו. וידענו שהאחד יגיע ואיתם יפתחו עוד 2-3 גולים ונגמר 3-0 ברוך השם. לא יודע, אני אגיד לך, אתה דקה 87, היה 0-0, הייתי בטוח ייגמר כבר תיקו. האמנתם ממש, המשכתם לשחק, אבל המשכתם, לא ויתרתם. ברור שאנחנו מאמינים, אנחנו מכינים אותנו להמשיך לעבוד קשה מהדקה הראשונה עד השריקה של השופט, וידענו שבסוף, בדקות הסיום, נתעלה על עצמנו, הם היו עייפים גם, וברוך השם, אנחנו שמחים ש3 נקודות נשארו אצלנו. אדומים אשדוד, עכשיו אתם בכושר נהדר. מה היעד? מה המטרה עכשיו? אתה יודע, נפתח התיאבון קצת לדעתי. תראה, אני אענה לך תשובה של הפוליטיקאים. לא, אני מתכוונים לפלייאוף העליון, האם זה יעד? אני אענה לך תשובה של הפוליטיקאים, אנחנו משחק למשחק, נו, אתה רוצה שאני ארדם עכשיו? אין לנו כרגע עוד עדיין מטרה שהצבנו לעצמנו, אנחנו כרגע מגיעים לכל משחק, לשמור ברוך השם על שער נקי, לנצח, להביא נקודות, ומשם מתקדמים. יאללה, שיהיה בהצלחה. תודה רבה.